חדשות ספורט, יום רביעי, 16 בספטמבר, היום במוקדמות, ליגת האלופות, סיבוב שלישי, מכבי תל אביב מול ברסט מבלרוס, 20:00 שדור, ספורט אחד. בסיבוב הראשון של מוקדמות ליגת האלופות, מכבי תל אביב ניצחה בבלומפילד, 2-0 את ריגה הלטווית. ובסיבוב השני של מוקדמות ליגת האלופות, מכבי תל אביב ניצחה בליטא, 3-0 את סודובה. אז כאמור, היום במוקדמות ליגת האלופות. סיבוב שלישי, סיבוב שלישי. מכבי תל אביב מול ברסט מבלרוס. בסיבוב השלישי של מוקדמות ליגת האלופות. 20:00. שידור ספורט אחד. ספורט אחד. אתמול במוקדמות ליגת האלופות, סיבוב שלישי, הדהימה פאוק סלוניקי את בנפיקה ליסבון, ופאוק סלוניקי העיפה את בנפיקה ליסבון עם ניצחון 2-1. 2-1 במוקדמות ליגת האלופות, סיבוב שלישי. גנט העיפה במוקדמות ליגת האלופות, גנט הבלגית העיפה במוקדמות ליגת האלופות, סיבוב שלישי. את רפיד וינה גנט יצחה 2-1 את רפיד וינה. דינמו קייב ניצחה במוקדמות ליגת האלופות, סיבוב שלישי. דינמו קייב ניצחה 2-0 את אלקמר, את אלקמר. כדורגל, ערן זהבי, טובים הסיכויים שישחק בקבוצת איינדובן ההולנדית, הוא יודע את החלטתו בימים הקרובים. כדורגל, המשחק בין ביתר ירושלים להפועל חדרה נקבע שיתקיים בתאריך 26 בספטמבר, יום שבת. NBA, דנבר העפילה לגמר המערב, ושם היא תפגוש את הלייקרס. דנבר ניצחה בסדרה 4-3. את קליפרס. ב-NBA בסדרה 4-3 את קליפרס. ודנבר תפגוש בגמר המערב את הלייקרס ב-NBA. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.